שלום, ברוכים הבאים לכולם, ברוכים הבאים לעוד כנס של אמציה. כולכם מכירים בוודאי את אמציה כבר מכנסים קודמים. לאמציה יש הוצאת ספרים שמוציאה כל מיני ספרים בנושאי נפש, טיפול בנפש, בריאות הנפש, וביחד עם שותפתו אפרת הם התחילו בשנים האחרונות לעשות גם כל מיני כנסים שעוסקים בכל הנושאים האלה, ומנסים כמה שיותר להעשיר את הידע של אנשים במחקר חדשני, במה שקורה בעולם בכל התחומים האלה של טיפול. לפני כמה שנים הם ביקשו ממני מדי פעם לעזור להם לארגן את החלק של התוכן. שמי דוקטור אורלי בך, אני פסיכולוגית קלינית וגם מטפלת זוגית משפחתית, וחוץ מזה אני עוסקת הרבה שנים כבר בנושאים של גוף ונפש, של עבודה עם גשטלט ופסיכודרמה ושירה ונשימה, ואמציה ביקש ממני לארגן איתו כמה כנסים, וכך נולד גם הכנס הזה, שזה כל פעם הרפתקה מיוחדת וחדשה עבורי. בעצם כבר מגיל 16 התחלתי בקריירה הרוחנית, התחלתי לעשות מדיטציה טרנסצנדנטלית, זה היה מאוד ככה בתחילת הדרך באותם ימים, ומשם הידרדרתי לכל מיני פסיכודרמה, גשטלט, ביואנרגיה, דברים אחרים. ההורים שלי, האהובים שיושבים כאן איתנו היום, היו קצת מודאגים מזה שהבת שלהם מתדרדרת לכאלה דברים. לא ידעו כל כך איך לאכול את זה, אבל אני זוכרת שאבא תמיד היה מרגיע ואומר, לאמא, אל תדאגי, היא תשמור תמיד על חוש פרופורציה. היא לא תיגרר יותר מדי לדברים, היא תשמע, היא תהיה פה והיא תהיה שם. ואם כשהייתי בת 16, כל האזוטריה הזאת, כל הדברים האלה נחשבו מאוד מאוד לא מוכרים ולא ידועים, אני שמחה לומר שהיום בימינו הדברים האלה הפכו להיות הרבה יותר נחלת הכלל. אנשים מודעים יותר, חיים יותר בתוך השבילים הרוחניים, והיום זה כבר לא כל כך שונה ותמוה. ואני רוצה לומר גם שאף על פי שכולנו נבונים, כולנו גדולים, כולנו יודעים את התורה, ואני מוכנה להגיד על עצמי שאני באמת עוסקת בדברים האלה כל השנים, תמיד צריך איזה שהם עוגנים, איזה שהם תזכורות לחזור ולתרגל. כי החיים שלנו כל כך סוחפים. חיי העולם הזה, חיי החומר, כל כך סוחפים, כל כך משכיחים הרבה פעמים. וממש חשוב לחזור ולקבל תזכורות, והכנס הזה הוא מין תזכורת כזה. כמו שאמר פעם המורה ההודי שלי, you got to do your daily practice. אז אני משתמשת בכנס הזה כניסיון להזכיר לכולנו. אנחנו נתחיל ברגע, כמו שאומרים, רגע של עברית, רגע של מיינדפולנס, רק כדי לעשות איזשהו מעבר מהעולם שבחוץ לעולם שבפנים. אז אני מזכירה לכולנו, אם אנחנו רוצים להשקיט את כל הרעשים שבחוץ, דבר ראשון להשקיט את הטלפונים, לדומם אותם, ולקחת רגע, להיות נוכחים בתוך הגוף, לקחת נשימה עמוקה, למתוח רגע את כל האיברים, לנשום, לעצור לרגע את הנשימה ולהחזיק אותה, ולשחרר בבת אחת. ולקחת כמה נשימות עמוקות דרך האף. הנשימה דרך האף מאיטה את הקצב, להישען בנוח בכיסא, לחוש את התמיכה של המשענת, של המושב, ואת מגע כפות הרגליים בקרקע, ולשים לב איך הנשימה נכנסת
פנימה והחוצה, דרך האף. ממלא את הבטן, את הצלעות, את בית החזה. ועם כל נשיפה החוצה, כל המתחים, הדאגות, המחשבות, הכל משתחרר, כאילו מקודקוד הראש דרך הגוף כולו אל הרגליים, הכל משתחרר דרך הרגליים אל האדמה, נספג באדמה. עם כל נשימה פנימה, כאילו נהר של אור ממלא אותנו. ממלא כל מקום בתוך הגוף, ועם כל נשיפה החוצה, הכל נרגע ומשתחרר. כאילו יש איזה ציר מרכזי שעובר מהשמיים, ממרכז השמיים, דרך קודקוד הראש שלנו, דרך כל מרכזי האנרגיה, ציר מרכזי לאורך הגוף, עד לכפות הרגליים ועד לאדמה, ועד למרכז כדור הארץ. תנו לכם רגע אחד לומר לעצמכם, עכשיו אני כאן. אנחנו נושמים, אנחנו נוכחים. אנחנו כאן בגוף, בחדר הזה. ולאט לאט ניקח עוד נשימה שתחזיר אותנו ונפקח בעדינות את האפיים. ניתן לעיניים להסתגל שוב למרחב הזה שאנחנו נמצאים בו. ושוב שלום לכולם. אני אפתח בסיפור, כי סיפורים זה הנשמה של החיים. רבי נחמן מברסלב אמר שאלוהים ברא את העולם, את בני האדם, כי הוא אוהב סיפורים. אז אני אספר סיפור קטן. חלקכם ודאי שמע ומכיר את הסיפור, חלק אולי לא מכירים את הסיפור, אבל סיפורים מטבעם אפשר לספר אותם שוב ושוב ושוב, כמו שילדים אוהבים לשמוע סיפורים שוב ושוב ושוב. כי תמיד את הסיפור אנחנו יכולים לפגוש בעיניים חדשות. והסיפור הוא על איש שחי בכפר, והייתה לו חווה קטנה, והוא גידל שם את האדמה, הוא זרע וחרש את האדמה. והייתה לו רק חווה קטנה וסוס אחד שבעזרתו הוא טיפל בחווה, ובן אחד שעזר על ידו. יום אחד הסוס נעלם, וכל אנשי הכפר באו אל האיש ואמרו לו, איזה איש אומלל אתה, סוס היחיד שלך והוא נעלם, איך תחרוש ואיך תזרע את האדמה? והאיש נשא את עיניו לשמיים ואמר, אני יודע, אני לא יודע, אולי זה רע ואולי זה טוב. כמה ימים אחרי כן, הסוס חזר פתאום מהאחו עם 3 סוסות צעירות שהוא פגש באחו. וכל אנשי הכפר אמרו לו, איזה איש מאושר אתה. עכשיו אתה תהיה עשיר הכפר, יהיו לך חוות וטירות ואדמות. והאיש הסתכל עליהם, הסתכל לשמיים ואמר, מי יודע, אולי זה טוב ואולי זה רע. כמה ימים אחרי כן, בנו יחידו עלה על אחת הסוסות כדי לאמן אותה, נפל מהסוסה ושבר את הרגל. וכל אנשי הכפר באו אליו ואמרו לו, איזה איש אומלל אתה. בנך יחידך, אתה איש זקן, בנית עליו, שהוא זה שיחרוש והוא זה שיזרע את האדמה. מה תעשה עכשיו? האיש שוב נשא את עיניו לשמיים ושוב אמר, אולי זה רע ואולי זה טוב. כמה ימים אחרי כן, באו חיילי המלך לגייס את הבן למלחמה, אבל הרגל של הבן הייתה שבועה. החיים מחלקים לנו כל מיני קלפים, כל מיני הפתעות ותהפוכות. עם כל הניסיונות שלנו, לאחוז במוכר, בבטוח, בידוע, לפעמים הקלפים נטרפים. הקרקע נשמטת, הלב רועד,
ואנחנו מסתחררים במערבולת של הלא נודע. אף אחד מאיתנו לא היה מזמין לעצמו בהתנדבות את הקלפים האלה שבאים פתאום אל חיינו. אף אחד לא היה מאחל לעצמו את הכאב הנורא, את הבהלה, את הייאוש שפוקדים אותנו בעיתות כאלה של מצוקה ומשבר. יש לי אפילו שקף שאומר, הנה התוכניות שלנו לחיים, והנה מה שהיקום מספק לנו הרבה פעמים. אבל דווקא אז, בקווי התפר של החיים, כשהכל נסדק, הכל מתערער, דווקא מתוך השבר, מתוך האימה, מתוך הבלבול, כשאנחנו על הקרשים, על פי התהום, פתאום משהו חדש צומח, הזדמנויות חדשות מופיעות, חיבור לאמת פנימית, לאני האמיתי שהיה מוסתר מאחורי שכבות של התניות ומוסכמות ודפוסים שנתקבעו. איך אפשר להבין את התופעה הזאת? במהלך חיינו אנחנו מעצבים לעצמנו זהות, תפיסה עצמית וסגנון התייחסות אל העולם, שעוזרים לנו להסתגל ולשרוד בסביבה שבה אנחנו גדלים. אבל סגנון החיים הזה לא תמיד פועל לטובתנו. הוא לא תמיד אופטימלי, יש לו גם מחירים. היינו רוצים הרבה פעמים את החופש לפעול מחוץ לדפוסים האלה, אבל אנחנו מקובעים בתוכם, בין היתר מתוך הרגל ונוחות, וקשה לנו לוותר עליהם. כשקורה משהו שמטלטל אותנו, מין wake-up call כזה, אנחנו חייבים לעצור לרגע ולבדוק את עצמנו. את כל התפיסות שגיבשנו על עצמנו ועל העולם. כל כך לא טוב לנו, שאנחנו מרגישים שלא נוכל להמשיך יותר באותו האופן. ומכאן נובע פוטנציאל הצמיחה והשינוי שיש באירועי חיים קשים. מחקרים שעוסקים בצמיחה מתוך משבר, או כפי שקוראים לזה בספרות היום, צמיחה פוסט-טראומטית, מצביעים על כך שאין מדובר רק בלהחזיק מעמד או לחזור לשגרה, אלא ממש בחוויה של טרנספורמציה, בהערכה חדשה לחיים, בזיהוי אפשרויות חדשות, בשינוי סדרי עדיפויות, בחיזוק של קשרים אינטימיים עם האנשים החשובים לנו, ביכולת טובה יותר, לחיסות רגשי, אנחנו פחות ריאקטיביים, פחות כל דבר מקפיץ אותנו בעולם, ובתחושה כללית של יותר כוח ויותר יכולת. כמה פעמים יצא לכם כמטפלים לשמוע את המשפט, זו הייתה התקופה הכי קשה בחיים שלי, אבל היום אני יכול או יכולה לראות שיצאתי ממנה אחרת, שהשתניתי לטובה. וכמה מאיתנו חוו משבר כזה בחיים. כשאנחנו חושבים על היכולת לצמיחה מתוך משבר, בדרך כלל עולות לנגד עינינו דמויות מופת של יחידי סגולה. אנשים שאנחנו רואים בטלוויזיה, שומעים, קוראים עליהם בעיתון, אנשים שהתמודדו ויש להם איזה סיפור יוצא דופן. אבל מחקרים שעוסקים בצמיחה מתוך משבר הראו שהיכולת הזאת הינה כוח אנושי, שהוא לא רק נחלתם של איזה יחידים בדורם, אלא יכולת שתמונה ברבים מאיתנו, או בכל אחד מאיתנו. יתרה מכך, הטרנספורמציה הזאת יכולה לבוא לא רק בעקבות איזה בום אחד, או בעקבות איזשהו אירוע חד פעמי מטלטל שמגיע בבת אחת, אלא גם בעקבות התמודדות עם מגבלה או קשיים מתמשכים, או גם בתקופות של מעברים בחיים, כמו המעבר מילדות לבגרות, כמו המעבר הגיוס לצבא והשחרור מהצבא פתאום אל כל האפשרויות שהחיים פתאום נותנים לנו. המעבר מרווקות לנישואין, או ההפך מנישואין לגירושים, הריון, לידה, המעבר להורות, משברי אמצע החיים, הגירה או מקום מגורים חדש, שינוי מקום עבודה או פיטורים, התופעה של הקן המתרוקן כשהילדים עוזבים את הבית, מחלה, אובדן או סתם הזדקנות. כל קווי התפר האלה של החיים, כשמשהו פתאום נפרם ומתערער,
איזה מיתר פוקע בפנים, ולפתע חודר משהו אל ההכרה שלנו, משהו שאנחנו מנסים לברוח ממנו כל חיינו, עובדת היותנו שבירים ופגיעים ובני תמותה. אני רוצה לספר שפעם, די מזמן, הייתה אצלי שכנה שלי שבאה לבקר, וכשהיא עמדה לעזוב, היא הייתה כבר ליד הדלת, פתאום התנגן ברדיו שיר שאני מאוד מאוד אוהבת, שיר שהוא עוצמתי במיוחד בעיניי. ואמרתי לה, את שומעת את השיר הזה? יום אחד, אם יקרה לי משהו, ואני אמות, אז את השיר הזה אני רוצה שינגנו בהלוויה שלי. והיא הסתכלה עליי, ובצורה נורא מפספסת היא אמרה לי, מה זאת אומרת, אם תמותי? את תמותי. אני חטפתי שוק. אני ממש נעלבתי, היא מדברת עליי. ויש רגעים כאלה שפתאום המודעות הזאת פורצת לנו לתוך ההכרה, וזה שוק. כשהמילה... רגע... אני במשבר, רגע, יש רווח בהצלה. כשהמילה משבר נכתבת בשפה הסינית, היא מורכבת משני סימנים. הנה, תכף נראה אותם. לא. ממשיכים לתמונה הבאה במצגת. בדיוק. המילה משבר כוללת שני סימנים. אולי תישאר איתי פה לכמה דקות? אחד מייצג סכנה ואחד מייצג הזדמנות. הם הבינו, הסינים החכמים, שהמשבר מכיל בתוכו הזדמנות. גוצלי ידע לקחת את הקש של החיים ולהפוך אותו לזהב, או בשפה של ימינו, להפוך את הלימון ללימונדה. ווינסטון צ'רצ'יל אמר שההבדל בין האופטימיסט לפסימיסט הוא שהפסימיסט רואה בכל הזדמנות קושי, ואילו האופטימיסט רואה בכל קושי הזדמנות. והנה כמה דוגמאות מהתרבות שלנו, מחוכמת היהדות. האפוס הלאומי שלנו, יציאת מצרים, הוא סיפור של משבר המצמיח את הגאולה. יציאה ממצרים, מבין המיצרים, אל הלא נודע והלא מודע, אל המדבר. דרך מסע של ניסיונות ומבחנים, עוברים בני ישראל בכוחה של האמונה, עד שלבסוף אנחנו מגיעים לארץ המובטחת. כולנו מכירים את האמרה המפורסמת של שמשון הגיבור, מהאוכל יצא מאכל ומאז יצא מתוק. המשורר של תהילים כותב, ממעמקים או מן המיצר קראתי יה, ענני במרחב הללויה. והרב קוק כותב, שכשם שהירח מתמעט כדי להתמלא מחדש, והים נסוג מהחוף בשעת השפל כדי להתקרב לחוף בשעת הגאות, כך אפילו הירידה הגדולה ביותר היא לצורך עלייה חדשה. בעברית יש למילה משבר עוד משמעות מלבד הקושי. משבר זה הכיסא המיוחד שעליו יושבת היולדת בזמן הלידה, כשהיא מביאה חיים חדשים לעולם. כלומר, המשבר הינו חלק משמעותי בהצמחת כוחות חדשים לעולם. ואילו שרית חדד שלנו שרה, כשהלב בוכה, הזמן עומד מלכת. האדם רואה את כל חייו פתאום. אל הלא נודע, הוא לא רוצה ללכת, לאלוהיו קורא על סף התהום. נראה עכשיו סרטון קצר להמחשה, כי סרטון אחד שווה 1000 מילים. תודה רבה.
Many years ago in Thailand, there was a temple that was called the Temple of the Golden Buddha. And there was a huge statue of Golden Buddha. And word came to this village where the monastery was that an army from a neighboring country was about to invade. And they got the brilliant scheme to cover the Golden Buddha, which is quite large, with mud and concrete so that it looked basically like the stone Buddha, and the army would perceive no value in it. And sure enough, this army rolled in with its caissons and weapons. And as they passed by the monastery, they saw nothing but a big stone Buddha, and they had no reason to plunder it. Well, years went by because the army continued to occupy it, until there was a time in the monastery in the village when no one remembered that the Buddha was golden, until one day a young monk was sitting on the Buddha meditating on his knee. And as he got up, a little piece of concrete happened to crack off, and he saw something shiny. He realized it was gold under there. And so he ran to his fellow monks and said, "The Buddha's golden, the Buddha's golden." They all came out and they realized he was telling the truth, and they took their picks and hammers, and eventually they unearthed the Golden Buddha. Now, what's the metaphor here? The metaphor is that each of us is golden by nature. We were born golden, we were born high, we were born knowing, we were born connected to our bliss, we were born knowing truth, we were born knowing everything that every great spiritual master has ever said. We were one with the Christ, the Buddha, everyone. But then we went to school and they said you have to dress like this, and this is what boys do, and this is what girls do, this is what black people do, this is what white people do, on and on and on. And so we developed a casing of stone over the Buddha, to a point where at a young age, maybe 4, 5, 6, or 7, we believed that we were the stone Buddha, not the golden one. And then something comes along that cracks our casing. Maybe it's an injury, a divorce, a financial setbacks, a governmental change, something that really scares us and bugs us and knocks off a piece of our armor. And only in that moment of the armor being knocked off do you get to look inside and see the gold. And let me tell you, friend, that the moment you see that gold, the armor and the concrete will never satisfy you again. At that point, you truly enter the true hero's adventure, and all you want to do for the rest of your life is pick away the stone, because the gold is so much more fun. הסרטון הזה קיבלתי בתודה מרותי מנדל חלבי, שתדבר כאן עוד מעט, המורה שלי באקרופוליס החדשה. תודה, זה פרומו כבר לדברים שלך. לא, אתה יכול להעביר לזה הבא? אוקיי. הסרטון הזה הוא חלק מסרט ארוך יותר שעוסק במחקרים של ג'וזף קמבל, שהוא היה תלמידו של יונג, שתיאר את הארכיטיפ של מסע הגיבור. בטח רותי תרחיב על זה. קמבל ערך מחקר השוואתי של מיתוסים מתרבויות שונות לאורך ההיסטוריה של המין האנושי, מכל התרבויות מעמי אסיה והאבוריג'ינים והאינדיאנים ודרך כל הגיבורים של ימינו שמופיעים בסרטים שלנו. ובעצם הוא מצא שבכולם מופיע כחוט השני אותו סיפור גרעין, אותו מוטיב אוניברסלי שמורכב משלושה חלקים. החלק הראשון הוא separation, פרידה. בעקבות אירוע כלשהו, הגיבור מופרד פתאום מהמציאות המוכרת לו, מהסביבה הטבעית, מאזור הנוחות שלו, והאירוע מהווה מין קריאה כזאת, the call. שהקריאה הזאת מניעה את הגיבור לפעולה, הוא לא יכול יותר להמשיך במסלול החיים שהוא הכיר עד כה, ואי אפשר להימלט מהקריאה הזאת. כי אם לא מקשיבים לה ולא שמים לב, אז ה-wake up call הזה מגיע בצורת פטיש בראש.
אם כן שמים לב, אז אפשר להתעורר גם עם מגע נוצה. השלב השני הוא initiation, שזהו תהליך של חניכה או טרנספורמציה. האדם שהעולם שלו יתערער פתאום, עובר מסלול של משימות ומכשולים ואתגרים, דרקונים מופיעים, כל השדים הפנימיים, דלתות נפתחות, מגיעים למקום חשוך ומסתורי, למערה סודית או למעבה היער, ושם אנחנו פוגשים את עצמנו, את האני האמיתי, לומדים משהו חשוב על העולם ועל החיים, רוכשים כוחות חדשים, ערכים חדשים, תובנות, מוצאים מפתח, סיבה ומשמעות לקיום. והשלב השלישי, return. הגיבור חוזר אל הקהילה שממנה בא כדי לספר את הסיפור. וכמובן בסוף הדרך אנחנו מגלים שהכל כבר היה מלכתחילה בתוכנו, אבל לא יכולנו לדעת את זה מראש עד שלא עברנו את כל הדרך. מסע הגיבור הוא מטאפורה לקיום האנושי, לגרעין של הפוטנציאל המצוי בכולנו, שרוצה להתממש כדי לצאת למסע. אנחנו צריכים להעז ולהסתכל באומץ על החיים. מה הייעוד שלי? מה האמת האותנטית שלי? מה באמת חשוב לי? היום אנחנו נסתכל מכמה זוויות על המסע הזה שאנחנו עוברים בחיינו, ועל תפקידו של המטפל ללוות, להיות עד ושותף במסע הזה, ובמיוחד נתבונן על מיינדפולנס, מילה שנעשתה מאוד פופולרית בשנים האחרונות, כדרך שמאפשרת הן לאדם שמתמודד עם המשבר או הקושי, והן למטפל שמלווה אותו למצוא את השקט שבעין הסערה, ולעבור את התהליך בצורה המחוברת, העמוקה והמעצימה ביותר. אז מה זה בכלל מיינדפולנס? הצלחתי. מיינדפולנס או קשיבות, כפי שזה מתורגם לעברית, הוא מונח שלקוח מהפסיכולוגיה הבודהיסטית, שמשמעו סוג של תשומת לב שאפשר לפתח על ידי אימון ותרגול. ג'ון קאבט-זין, תלמידו של הדלאי לאמה, מגדיר זאת כנוכחות ערה, נושמת ומתבוננת בכאן ועכשיו. רגע אחרי רגע, ללא שיפוט וללא קבלה. סליחה, בתוך קבלה. בעצם יש למושג משמעות כפולה. הייתי רגע לא מחוברת. בעצם יש למושג משמעות כפולה. הוא מתייחס גם לסוג של נוכחות והקשבה ערה ולא שיפוטית כאן ועכשיו ברגע המסוים הזה, וגם באופן רחב יותר לדרך חיים, שיש בה תרגול מתמיד יומיומי, שמטפח את מה שהבודהיסטים קוראים איכויות הלב, שזה ערנות, סבלנות, תשומת לב וחמלה. ובקונטקסט של טיפול אני חושבת על מיינדפולנס כעל מין סינכרון תדרים כזה, שהמטפל נמצא בערנות קשובה ומחוברת עם עצמו, ובה בעת הוא בנוכחות מלאה עם אדם אחר. ואז יש איזה סינכרון בין שני האנשים. וכשהמטפל נכנס למצב הזה של התחברות עם עצמו, הוא מעצים את יכולתו של האדם שאיתו להתחבר ולהיות אפוי עם עצמו. וכך מתאפשר תהליך טבעי של טרנספורמציה וריפוי. אני הייתי מוסחת כי אני לא יודעת, אני אמורה להיות שומרת הזמן, ואני מודאגת מהזמן. אז אני אעשה את זה ממש בקצרה עכשיו. אנחנו לא המצאנו את הגלגל, המיינדפולנס הוא עתיק כימי האנושות, וקיים בתרבויות שונות. בעצם, כמו שכל הדרכים מובילות לרומא, כך גם למיינדפולנס, החל בהודו, במצרים העתיקה, בסין, בנפאל, בטיבט, הפילוסופים היווניים, חכמי הסטואה, האלכימאים, וכל התורות שגם יצאו התורות המיסטיות שיצאו מהיהדות, מהאסלאם, מהנצרות, כולן בעצם מדברים על אלוהות פנתאיסטית, אלוהות שנמצאת בתוך כל הדברים, מין אנרגיה שקיימת בתוך העצים, בתוך האבנים, בתוך בעלי החיים, וכמובן גם בתוכנו, בני האדם. וכולם האמינו שהדרך להתחבר אל אותה מהות היא בתוך שקט בתוכנו, לעשות איזושהי התבוננות שקטה לכל הדממה. שתי מגמות תרמו לכך שתרגול המיינדפולנס, שבעבר הוא נחשב לדבר אזוטרי,
להיות היום משהו ממש חלק מהמיינסטרים בעולם המערבי ובטיפול הנפשי. האחת זה התגברות הפופולריות של גישת הבודהיזם בעולם. אסתר פלד אומרת שתורתו של הבודה היא פחות נוקשה מזו של הדוקטרינות של הדתות המונותאיסטיות, ונראה שהאדם החילוני שעייף מן המרד שלו באל מוצא בה מענה לרעבונה של הרוח. המגמה השנייה היא העניין ההולך וגובר במחקרי המוח החדשניים, שמלמדים אותנו על יכולתו של מה שנקרא המוח הגמיש, קוראים לזה Neuroplasticity, לפתח מסלולים עצביים חדשים. בשנים האחרונות יש ידע מצטבר במחקרים רבים שמתבססים על הטכנולוגיות החדשות של ההדמיה של המוח ושמצביעים על יעילותו הרבה של המיינדפולנס בטיפול גם בסטרס, בדיכאון, בחרדה, בהפרעות אישיות, בהפרעות קשב וריכוז, בתסמונות של כאבים גופניים כרוניים ואף בהפרעות פסיכוסומטיות. אחד האנשים המובילים את המגמה הזאת בעולם הוא הדלאי למה, שכמו שסיפרתי, הבן שלי שנמצא כאן, פעם המציא לו את השם הדלאי ככה. וחשבתי שזה שם מאוד מוצלח, כי בבודהיזם מדברים על לחוות את הדברים בכחותם. אז הדלאי ככה ותלמידו ג'ון קבט-זין הקימו את ה-Mind and Science Institute והפיצו בעולם את הידע הזה. המיינדפולנס נמצא בבסיסן של גישות טיפוליות רבות שרווחות היום בעולמנו, כמו הפוקוסינג, ה-NLP, ההיפנוזה, דמיון מודרך, הקומי, שיטת הגשטלט, שיטות התנהגותיות שמשלבות CBT עם מיינדפולנס כמו MBSR, ACT ו-DBT. אני רוצה לתת כבוד לכולם, אבל תקצר הראייה, יש גישות שונות של פסיכותרפיה גופנית, כמו ה-Somatic Experiencing, ה-EMDR, ה-Rebirthing או הביוסינתזה. יש שיטות של טיפול במגע כמו שיאצו, טווינה, שיטת גרינברג, שיטות של טיפול באומנויות, בתנועה, ביוגה או בשירה. בקיצור, יש מלא, ובבסיס כולן נמצאת אותה הבנה שההתמקדות בחוויה השלמה, בכאן ועכשיו, היא המפתח להתרחבות האני, להשתחררות מדפוסים מכאיבים, לפתיחת אופציות חדשות לריפוי. אז אף אחד כאן לא ממציא את הגלגל, אבל אנחנו אורזים אותו באריזות חדשות, בסוג של אינטגרציה היום בין המדע והרוח, בין המדע והאומנות. זהו כנס מיינדפולנס שני שאנחנו מקיימים במסגרת הכנסים של אמציה. הכנס הקודם התמקד בעבודה עם מיינדפולנס במסגרות טיפוליות שונות, בפסיכותרפיה אינדיבידואלית, בטיפולי גוף נפש, בטיפול זוגי, קבוצתי וקהילתי, עם דגש על שאלת המתח שקיים בין עשייה לאי עשייה בטיפול, בין היותנו כמטפלים סוכני שינוי שמקדמים ומניעים תהליכים, לבין אותה נוכחות שקטה וקשובה ולא מכוונת ולא מכוונת, בין היותנו מומחים שיודעים לבין היותנו בעמדה של אי ידיעה. ואולי בצניעות, במקום להיות מובילי שינוי, להיות מאפשרי שינוי. לבקשת הקהל ארגנו כנס נוסף, והפעם הפוקוס על מיינדפולנס עם במעברים ומשברים של החיים. ואנחנו נפתח עם מבט על פילוסופי שסוקר את חוכמת הדורות בתרבויות השונות. אחר כך נתקדם לאורך ציר החיים, לאתגרי שנות הילדות, המשברים וצמתי החיים בשנות הבגרות, המפגש עם ימי הסתיו, מחלה וחמלה לקראת סוף החיים, ולבסוף נתחבר ביחד אל השירה, התפילה, הנשימה והנשמה. אספנו בתשומת לב בצורה מאוד מאוד מיינדפול את המורים הנפלאים שיוכלו להכניס אותנו אל העולם הזה בצורה המדויקת, המחוברת, החווייתית והנכנסת אל הלב ביותר. המזימה המקורית שלנו הייתה לקיים בנוסף ליום הזה גם יום של סדנאות שיאפשרו יותר תרגול לעומק, שהרי מיינדפולנס מטבעו הוא דבר שחשוב לחוות אותו ולשהות בו. בנינו תוכנית שלמה ומגוונת, אבל כמו שאמרנו, אנחנו בני אדם יכולים לעשות כל מיני תוכניות, ולחיים יש התנהלות וזרימה משלהם.
ואולי בגלל שאנחנו כבר בתוך הקיץ, אולי בגלל שפע הכנסים שמציף את ארצנו, ואולי בגלל הכוכבים, לא יודעים, לא מספיק אנשים נרשמו לסדנאות, ואמרנו לעצמנו, ברוח הבודהיסטית, Relax, nothing is under control. אז החלטנו לנשום עמוק, לוותר ולשחרר, מתוך אמונה וידיעה שכל דבר בעיתו ובזמנו, ואולי בכנס מיינדפולנס 3 נזכה לממש את התוכנית. אני רוצה לסיום להראות לכם כמה תמונות של ציירת נפלאה, ששמה רינת אוראל. כי היום אחד הדברים שאנחנו רוצים לעשות בכנס הזה זה לעבוד במולטימדיה, דרך כל החושים, דרך החוויה הגופנית, דרך המוזיקה ודרך העיניים. רינת החלה לצייר בהשראת הלימודים שלה באקרופוליס החדשה. בציורים שלה היא מחפשת את הקשר בין החומר והרוח, בין שמיים וארץ, והיא משתדלת להמחיש את האור והיופי הנמצאים בכל. הציורים שלה שופעים אגדות, מיתוסים וסמלים מתרבויות עתיקות שונות, מכל התרבויות שאנחנו אחר כך נשמע עליהן יותר מרותי. התמונות של רינת מדברות אליי במיוחד, אני ממש מאופנטת מהן. וכמו שאמר מישהו בשם מוחמד עלי מוסטפא, לקח לי 60 שנה להבין שהמים הם הטובים שבמשקאות, והלחם הוא הטוב שבמאכלים, ואין לאומנות ערך, אלא אם כן תביא מעט אושר ללב האדם. אז הציורים של רינת הם בעיניי ממש מקור מים חיים, מגיעים אל עומק הנשמה, אותם ארכיטיפים שמפעילים אותנו מבפנים, והראשון שבהם הוא הפוטלה השמימית, והיא מצטטת כאן את הבודה שאומר, ישנם 3 דברים שלא ניתן להסתירם לאורך זמן, השמש, הירח והאמת. אנחנו רואים כאן את הפוטלה, שזה הארמון של הדלאי למה בטיבט, ולמעלה את הבודה של הריפוי והחמלה. זאבי האור, הזאבים חיים בלהקה ופעילים בעיקר בלילה. עיניהם רואות בחשיכה כמו עיניו של החתול. בתרבויות העתיקות רבים קישרו בין הזאב והאור, שכן הזאב מביא את האור בתוך החושך, הוא רואה בתוך החשיכה. המרכבה היא סמל שמופיע בתרבויות רבות. לרבים היא מוכרת בוודאי מתורת הקבלה ומקלפי הטארות. בוודות ההודיות היא מסמלת את האישיות שלנו, ו4 הסוסים הם הכוחות שפועלים בה ומניעים אותה. הגוף, האנרגיות, הרגשות והמחשבות. אך הרקב שאנחנו רואים פה, העגלון, אותו קול פנימי שמחובר אל הרוח, הוא זה שמחזיק במושכות ויודע את הנתיב. עוצמת הרוח, אני מדלגת. המעיין או המקור, עץ החיים, מוכר לכולנו גם מהקבלה. התכנסות, מילה אחרת למיינדפולנס. פרח האור. תראו כאן בתמונה שלא יודעים אם האור בא מתוך הפרח שהיה איש הגונדולה הזאת, או הקנוע הזה, מחזיק ביד, או מהירח שמלמעלה. בעצם האור מלמטה והאור מלמעלה מתחברים. שומרת האש, הכאן הזה שעליו נמצאת האש מייצג יציבות, והסמל שנמצא על הכאן הוא המפתח, מפתח החיים. השילוב של היציבות ושל מפתח החיים. המפגש. כאן אנחנו רואים איך
בעצם כשיש מפגש אמיתי, אז נעלמים הגבולות. תפילה, הניצוץ הפנימי, ומשהו מהתרבות שלנו, תרועה לשמיים. שימו לב שספרי התורה כאן הם גם כמו גלגלי התפילה הבודהיסטיים, מי שמכיר, שמסובבים אותם, וכל סיבוב שלהם בעצם אומר את המנטרה אום מני פדמה אום מאות פעמים, אז יוצאים ידי חובה, זה בעצם חיסכון גדול בזמן. לוחצים על הגלגל הזה וסובבים אותו, וזה כאילו אמרת איזה 100 פעמים את המנטרה הזאת. ניגון הכוכבים, שימו לב שפה למעלה מהעץ יוצא כלי מיתר שמנגן ונגינתו מגיעה לשמיים. שערי שמיים, גם כאן יש את הפסנתר, ולא בכדי הבאתי את המוזיקה בסוף, כי תכף אנחנו נשמע מוזיקה שתחבר אותנו אל עצמנו, אל השמיים, אל הנשימה ואל הנשמה, ולבסוף הלירה המאגית. ותכף אנחנו נשמע את צלילי הלירה הזאת, ונשמע אודות הלירה ואת צלילי הלירה. אני רק רוצה להזמין אותנו עוד לרגע אחד, לחשוב היום במהלך הכנס הזה, להיות כל הזמן במצב פתוח ולומד ב-beginner's mind, כמו הילדים, ולשאול את עצמנו מה הדבר שאני לוקח או לוקחת מכאן היום, אל החיים שלי, אל העבודה שלי בטיפול, אל הקהילה שלי ואל התרגול היומיומי. נשאל את עצמנו איך לעשות איים של שקט בתוך החיים המטורפים שלנו, ואיך לנשון בתוך הבלגן. וכמו שאמרתי, daily practice, אין תחליף לתרגול יומיומי, כמו חדר כושר לנשמה. קשה מאוד לתרגל ללא תמיכה, ובבודהיזם מדברים על הסנגה, על הקהילה, שתומכת ומאפשרת לנו לעשות את המסע הזה. ואנחנו תמיד צריכים תזכורות. אתם יודעים למה היהודים מצווים ללבוש ציציות? מישהו יודע? לזכור, בדיוק. הפסוק בתורה הוא למען תזכרון ועשיתם. כי בחיי היום-יום אנחנו שוכחים הרבה פעמים, שוכחים את הרוח, נשאבים לחיי הרוח. ולכן אנחנו צריכים איזושהי תזכורת שתזכיר לנו. למען תזכרון ועשיתם. חברה שלי הראתה לי שיש גם איזו אפליקציה בטלפון שנקראת Mindful Bells. זה פעמוני מיינדפולנס. כל שעה, אפשר לכוון את זה לפי כמה שרוצים, אפשר כל שעה, כל חצי שעה, זה מצלצל ומזכיר לנו להתחבר פנימה. אז בואו נקשיב לדברים שיאמרו כאן היום, עם הלב, עם הגוף והנשמה, ונקשיב פנימה והחוצה, ואני מזמינה קודם כל את אביגיל אמסטר. בואי אביגיל. מה זה? את אביגיל פגשתי בשני מקומות, בסדנת ווקל יוגה, שהייתה נפלאה באמת, מחברת לשירה, מחברת לתנועה, מחברת ליוגה, וגם בחגיגת הספר של נעמה אושרי, שאותה נשמע אחר כך כאן, והיא הפליאה לנגן בלירה ולשיר לנו, ועכשיו היא תשמיע לנו. אני רוצה להגיד שאביגיל, היא זמרת, יוצרת מוזיקה שמרחיבה את התודעה. היא פיתחה את השיטה הזאת של ווקל יוגה, והיא מורה ליוגה, ובוגרת האקדמיה הגבוהה למוזיקה ושירת אופרה. אמרתי בסדר? אוקיי.